שבוע טוב ושנה טובה לכם, אזרחי ישראל. לפני חודש הבטחתי שנשנה את מאזן הכוחות בצפון, וכך אנו עושים מאז. במשך 11 החודשים שקדמו לכך, התמקדנו בחזית אחת, מיגור הכוח הצבאי הרצחני של חמאס אחרי הטבח הנורא שהוא ביצע בנו ב-7 באוקטובר, והשבת כל חטופינו, מהם השבנו הביתה 154. באותם חודשים, תושבי צפון הארץ שאותם פינינו כדי למנוע טבח דומה בגבול הלבנון, אותם תושבים ספגו מתקפות בלתי פוסקות של טילים, רקטות, כטב"מים, פצמ"רים. אף שהגבנו להתקפות הללו בעוצמה, לא היה די בכך כדי להחזיר את הביטחון בצפון, לא היה די בכך כדי להחזיר אותם הביתה. אבל התחייבנו להחזיר אותם הביתה, לחיים פתוחים ומלאים בערים, במושבים, בקיבוצים שלאורך גבול הלבנון. לפני כחודש, לקראת סיום השמדת גדודי החמאס בעזה, התחלנו במימוש ההבטחה שנתתי לתושבי הצפון. חיסלנו את נסראללה ואת צמרת חיזבאללה, חיסלנו את מפקדי כוח רדואן שתכננו לפלוש לגליל, לבצע באזרחינו טבח גדול יותר, נורא יותר, מזה של השבעה באוקטובר. השמדנו חלק גדול ממערך הטילים והרקטות שחיזבאללה בנה במשך שנים. ובימים אלה, חיילינו הגיבורים משמידים את מערך המנהרות, מנהרות הטרור שחיזבאללה הכין בסתר בצמוד לגבולנו. אף שעדיין לא השלמנו את הסרת האיום, באופן ברור שינינו את מהלך המלחמה ואת מאזן המלחמה, ועוד ידינו נטויה. אתם זוכרים שנסראללה נהג ללגלג עלינו. הוא קרא לנו קורע עכביש. הוא, ולא רק הוא, העולם כולו, גילו את גדי הברזל של מדינת ישראל. מדינה חזקה עם צבא חזק, נועז ומוסרי. מדינה שנחושה להגן על עצמה מול כל איום. זה כולל גם את האיום מאיראן, שעומדת מאחרי כל ההתקפות עלינו. מעזה, מלבנון, מתימן, מעיראק, מסוריה, וכמובן, מאיראן עצמה. איראן כבר פעמיים שיגרה על שטחנו ואל ערינו מאות טילים, בהתקפת טילים בליסטיים מהגדולה בהיסטוריה. אף מדינה בעולם לא הייתה מקבלת התקפה כזאת על עריה ואזרחיה, וגם לא מדינת ישראל. ישראל החובה והזכות להגן על עצמה ולהגיב על התקפות אלה, וכך נעשה. אזרחי ישראל, בפרוס עלינו השנה החדשה, איננו שוכחים, ואני לא שוכח, את 101 חטופינו בעזה, שאנו מחויבים בכל מאודנו להשיבם הביתה. תמיד נזכור את גיבורינו שנפלו בעזה ובלבנון, כולל בימים האחרונים, במלחמת התקומה שאין צודקת ממנה. יחד נעמוד, יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.